התלבטתי כיצד להתחיל בתיאור של מונטריאול. כדי להכיל עיר כה גדולה צריך נקודת תצפית שתאפשר זווית ראייה רחבה ככל הניתן. במונטריאול דווקא קל למצוא מקום כזה, הר מונטריאל, הניצב במרכזה, אשר משמו נובע גם שמה של העיר, מונטריאול, או כפי שהמקומיים אומרים, מונטריאל. לא התעצלנו והצטרפנו לתושבי העיר הספורטיביים הנוהגים להפיל אל הפסגה ברגל באמצעות מערכת שבילים ענפה ומסודרת. היה שווה. העיר על בנייניה ורחובותיה נפרסה לנגד עינינו במלוא תפארתה. את העין צדה דווקא דמות שצוירה על אחד הבניינים, סימן לפופולריות שלה. קל היה לזהות. לאונרד כהן, מבניה היקרים המפורסמים ביותר של מונטריאול, שנולד בעיר הזו, גדל בה, ועזבה רק בתום לימודיו באוניברסיטת מקיל. מסתבר שגם סנאים אוהבים את המקום הזה, ובמיוחד חמוד אחד, שלא יפסיק לקפץ סביבנו, בתקווה שנזמין אותו לספל קפה. מונטריאול קרובה מאוד לבירה אוטווה. רק 100 קילומטרים מפרידים בין שתי הערים, אבל מדובר בשני עולמות שונים. אוטווה היא בירת המדינה, ממוקמת באונטריו, קטנה וצבעונית ותושביה דוברים אנגלית, ואילו מונטריאול ענקית, 2 מיליון תושבים, נמצאת בפרובינציית קוויבק, ורוב תושביה דוברים צרפתית. מסתבר גם שזו העיר דוברת הצרפתית השנייה בגודלה בעולם אחרי פריז. מונטריאול היא בעצם אי, ונקראת גם איילנד אוף מונטריאול, שכן היא מוקפת מים מכל צדדיה. ממזרחה נהר סנט לורנס, ממערבה נהר אוטווה, ומדרומה שני אגמים, אגם סנט לואיס, ואגם שנקרא Two Mountains, כלומר אגם שני הערים. אז עלינו להר. עכשיו גם צריך לרדת מההר, ולפעמים זה קשה יותר מאשר העלייה. האמת היא שלא התקשנו. רק 500 מדרגות, והנה אנחנו בסמוך לאוניברסיטה הכי עתיקה בקנדה, אוניברסיטת מקגיל, שנוסדה ב-1821. המוני סטודנטים, מדשאות רחבות, מבנים מרשימים, ומזג אוויר נפלא. לא צריך יותר מזה. העלייה והירידה מההר גבו את מחירם. אז שינינו טקטיקה ועלינו על אופניים אשר הובילו אותנו הישר לנמל העתיק, אתר מרכזי בעיר. זהו אתר בילוי מרכזי, שנעים היה לנו לטייל בו ברגל ולספוג את האווירה התוססת השורה בו. סירות מנוע ששועטות לאורכו של נהר סנט לורנס, מגדל השעון הלבן שהוקם לזכר אנשי חיל הים שלחמו במלחמת העולם הראשונה, וחלה בחוף ים חולי, ממש כמו אצלנו בהרצליה. ואז ראינו את האומגה. אני לא מבטר על דברים כאלה. קשה להחמיץ גלישה ברום השמיים שחוצה את האתר לרוחבו, כשהנשימה נעתקת והלב מפרפר. וכמובן, בתי הקפה והמסעדות וזמרי הרחוב.
כמתחווי קשת משם ובהליכה קצרה נחתנו במונטריאול העתיקה. מקבץ של רחובות מתקופה אחרת. המוני בני אדם, בתי קפה עמוסים ואווירה של פסטיבל. זהו מקום קלאסי לבליינים שלבטח מגיעים לכאן ערב אחרי ערב. ממרחק לא רב הבחנו בצריכיה של קתדרלה. כשקרבנו הסתבר שזוהי בזיליקת נוטרדם המפורסמת של מונטריאול. יש לה חזית יפהפייה, נאוגותית, והפנים שלה לא פחות מרהיב. התורים שהסתרחו מחוץ לה, מחוץ לבזיליקה, הבהירו לנו שמשהו קורה פה. בדקנו והסתבר שאכן יש מופע שמתרחש כל שנה. מופע אור קולי שנקרא אורה. קנינו כרטיסים, ולמחרת הגענו מוקדם והיינו ראשונים בתור. היה מופע מקסים, אבל לא יצאנו מאורנו. יותר התלהבנו דווקא מהמתרחש ברחבה שלפני הבזיליקה. כיוון שמלוננו היה בדאונטאון, לא התקשינו לסרוק את האזור שתי וערב. ראשונה בתור מסעדת בירה, ובה שידורים ישירים מגביע העולם בכדורגל. אחר כך רחוב סנט קטרין, שנחשב לאחד מרחובות השופינג המרכזיים של מונטריאול. שיטותינו הניבו גם שיח מעניין עם צעיר תימהוני שנשא שלט עם המילה משיח בעברית ואף טרח לקריא לנו את פרק נון ג' בישעיהו בטענה שהוא מנבא את בואו של ישו. תגובתי שישוע כלל אינו מוזכר בפרק זה לא שכנעו את הבחור. ניחא. ישוע או לא ישוע, הרעב קרקר בבטנינו, אז ניסינו תחילה את הרובע הסיני הקטן. מהר התחרטנו ואז שמנו פעמנו למסעדה ששם אוכלים את המאכל המיוחד של מונטריאול, לא תאמינו, הבייגל. במקום אחד היה תור ענק. שאלתי ואמרו לי שמוכנים לחכות שעות עד שיתפנה מקום. אז טסנו למסעדה אחרת, שם חיכינו רק רבע שעה. ולא התאכזבנו. החבר'ה האלה ממלאים את הבייגל בלי הבחנה. ממש פצצת אטום. יצאנו משם כבדים, צבעים ועם בטן מפוצצת. כשהגענו למונטריאול יומיים לפני כן, היה גשום. הרחובות היו ריקים. התפלאתי. הכיצד עיר של 2 מיליון תושבים בורחת מגשם? כאן כולם. יותר מאוחר ירד האסימון. החיים בעצם מתנהלים ביום כזה בעיר התת-קרקעית. זוכרים את טורונטו? אז כאן החלק התחתון של העיר יותר גדול מאשר בטורונטו. 33 קילומטר של מרכזי קניות, בתי קפה וחיבור בין תחנות רכבת. ואם בתחנות רכבת עסקינן, אז מה יותר יפה משלט נאה בתחנת הרכבת התחתית ז'ורז' וניה, שהמילה שלום והכיתוב תחתיה מצביעים על שותפות ועל תרומתה של הקהילה היהודית להתפתחותה של מונטריאול.